כמה בלבול יש בספר הזה. בספר הזה שמאמינים רבים חושבים ומדמיינים שאלוהים חיבר את ספר התורה. עכשיו זה כל כך אבסורד, הרי אני מביא כל פרשה, אני מציג איזה 4-5 סרטונים להראות את הבלבול, את הכפילות, את הטעות, את הסתירות. איך אפשר לסבור ברצינות, קצת מחשבה, לא צריך הרבה, לסבור שמי שיצר את כל הגלקסיות, את כל הטבע המדהים הזה, שאין לו זמן, אין לו מקום, והוא סיבת עצמו ומחשבותיו לא כמחשבותינו, חיבר ספר כזה מבולבל. אז המאמינים יקראו את פרשת חוקת, עכשיו ביום שבת, ושם מסופר על מותו של אהרון. עכשיו, מותו של אהרון מסופר בשלושה מקומות. אחד בפרשת חוקת בספר במדבר פרק כ', בפרשת מסעי שזה במדבר פרק ל"ג, ובספר דברים פרשת עקב פרק י'. עכשיו כל מקום מפורט שם המותו של אהרון במקום קצת שונה. תראו, הנה בואו נתחיל עם פרשת חוקת. אז וייסעו מקדש ויבואו בני ישראל אל הור ההר. ואז אלוהים אומר למשה, קח את אהרון ואת אלעזר, תעלה אותו לאור ההר, ותוריד את הבגדים מאהרון, תלביש את אלעזר בנו, וימות אהרון שם בראש ההר. זהו. ואז ויבכו את אהרון 30 יום כל בית ישראל. אוקיי? ואז כתוב אחרי שמת אהרון, וייסעו בני ישראל ויחנו באובות. אז יש לנו מקדש לאור ההר, באור ההר מת אהרון, ואחר כך הם נסעו לאובות. זה מה שכתוב בפרשת חוקת. ומה כתוב בפרשת מסעי? אני כאילו סידרתי, תבינו, הבלבול הוא כל כך מבלבל, שסידרתי לעצמי את 3 הספרים ככה פתוחים, כדי שאני אוכל להציג לכם את זה בצורה מסודרת. זה קשה להחזיק ראש בבלגן. וזאת הסיבה גם שהמפרשים טורחים ומפרשים את הסתירות ומבזבזים זמן רק בגלל שהם חושבים שזה ספר קדוש. אז מה כתוב בפרשת מסעי? בפרשת מסעי זה יוצא פרק ל"ג. שימו לב מה כתוב שם. את כל המסעות שכתוב של בני ישראל, וייסעו מתח ויחנו במתקע ויחנו בחשמונה, וייסעו מחשמונה ויחנו במוסרות. תזכרו את המילה הזאת מוסרות, את המקום הזה. וייסעו ממוסרות ויחנו בבני יעקן. וייסעו מבני יעקן ויחנו בחורוד הגדגד. הגדגד, תזכרו את המקום הזה, וגם את בני יעקן. וייסעו מחורוד הגדגד ויחנו ביוטבתה. וייסעו מיוטבתה ויחנו בעברונה, וייסעו מעברונה ויחנו בצאן גפר, ויחנו בקדש, וייסעו מקדש ויחנו בהור ההר. זאת אומרת, יש לנו בפרשת, ושם מת אהרון בהור ההר. ויעל אהרון, וימות שם בשנת 40, בחודש החמישי, שזה חודש אב, באחד לחודש אב, שנת 40 מיציאת ישראל ממצרים, ואהרון בן 23 ומעט שנה במותו בהור ההר. ואז הם נסעו מאור ההר ויחנו בצלמונה. וייסעו מצלמונה ויחנו בפונון, וייסעו מפונון ויחנו באובות. זוכרים מה היה כתוב בפרשת חוקת? שישר מאור ההר חנו באובות. צלמונה ופונון לא מוזכרים. אוקיי. בואו נעבור עכשיו לספר דברים. מה כתוב שם? בואו ניקח את הספר השלישי. בספר דברים, פרק י', כתוב כך: ובני ישראל נסעו מבארות בני יעקן מוסרה. אתם זוכרים את בני יעקן מוסרה בפרשת מסעי? שזה הרבה לפני הור ההר. אז ובני ישראל נסעו מבארות בני יעקן מוסרה, שם מת אהרון. ויקבר שם ויכהן אלעזר בנו תחתיו. וממוסרה הם נסעו לגודגודה. אתם זוכרים את גודגודה בפרשת מסעי? ומגודגודה יוטבתה ארץ נחלי מים.
אז בספר דברים הוא מת במוסרה, ובספר מסעי ובספר חוקת בהור ההר, ובמסעי מפורט שמוסרות היה מקום הרבה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 מקומות לפני הור ההר. מוסרות, בני יעקן, גודגודה, יוטבתה, עברונה, עציון גבר, קדש הור ההר. ובספר דברים כתוב שהוא מת במוסרה, לא בהור ההר. טוב, הבלבול הזה, קודם כל החזרתיות של המסעות שגורמות לבלבול, ומה שהכי משעשע וטרגי, זה שהאנשים שמאמינים שבעצם את הספר הזה חיבר אלוהים, זה שברא את כל העולם, אז אין להם ברירה אלא רק לנסות להסביר את הבלבול והבלגן והסתירות. הם חייבים להגן על אלוהיהם, יותר משאלוהיהם יגן עליהם בשואה. ככה זה. ואז תבינו גם למה חיברו ספרים אין קץ. למה? כי הספר קדוש, אלוהים חיבר אותו, אבל מצד שני הוא מבולגן, מבולבל מבחינת זמנים, יש לו כפילות, ולפעמים 3 פעמים, 4 פעמים אותו סיפור, ושסיפור שונה מגרסה לגרסה. אז מה עושים? יאללה, צריך ליישב, צריך להגן על אלוהים. אני כבר נלאיתי, עייפתי כבר להסתכל ולהתבונן במפרשים, איך הם מיישבים את הסתירות, כי אני יודע מראש שהם יעקמו את השכל הישר, פשוט יעקמו אותו, רק ובלבד כדי לסדר את העסק. אבל לציבור, אני אתן דוגמה, רש"י בספר דברים, שואל את השאלה הזאת. איך אתה אומר שבמוסרה נקבר אהרון? הרי הוא נקבר בהור ההר, כמו שכתוב במסעי ובפרשת חוקת. אז מה אומר רש"י? רש"י אומר שבני ישראל רצו לחזור מצרימה. אז הם בעצם חזרו 8 מקומות רוורס, ולכן הוא בעצם מת תכלס במוסרה. לא מבין איך הוא מחלקל את זה שכתוב שהוא מת בהור ההר. אולי הם הלכו איתו עם הגופה, יחד עם זה שהוא מת בהור ההר, הגיעו עד למוסרה, שם כנראה עשו לו איזה הספד. מה אני אגיד לכם? טוב, ומלבד זאת, אני סבור שצריך לחסל את חמאס.